חודש טוב לכולם, ערב ראש חודש, ערב ראש חודש כסלו, שיעור יהדות והורות לפרשת תולדות, והכותרת של השיעור היום זה איך בונים זוגיות טובה. והסלוגן, המשפט שאני רוצה לתת לנו, שככה עליו אנחנו אליו נגיע, זה שבעצם בזוגיות טובה מסכן מי שטוב לו, מסכן מי שלא קשה לו. אם רוצים זוגיות טובה, אי אפשר לצפות למשהו שהוא לא קשה. אוקיי? קשר שיש בו קשיים, זה קשר שבסופו של דבר יש לו אפשרות שהזוגיות תהיה מאוד טובה. אם אין קשיים, אין שום דבר שבונה בעצם. אנחנו נראה את זה, כי זו בעצם העצה הכי חשובה לזוגיות טובה באמת, לאורך ימים ושנים, בטוב ובנעימים, אם בני זוג מבינים ש... אם לא קשה, אז יש בעיה. זאת אומרת, הקשיים הם אלה שבונים אותנו, ואנחנו לא צריכים להיבהל מזה ולא צריכים לפחד מזה. ואת השיעור הזה אנחנו לומדים בעיקר וגם מהאבות והאימהות שלנו שמפועים בפרשה הזאת, שזה יעקב ורחל. אז ככה נפתחת פרשת תולדות, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק, והיא יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לא לאישה. אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לזה שאנחנו שוב פעם נתקלים בווה הזה, בפרשה שמתחילה בווה. רוצה עוד, תעבירי לה את הווה הזה. ורשי, בפרשת משפטים למדנו את זה בפעם הראשונה, שהפרשה מתחילה ואלה המשפטים, בפרשת משפטים, שרשי מלמד שבכל מקום שנאמר אלה בלי ו, זה אומר שאנחנו עם במשהו חדש, זה כאילו פסקה חדשה, פרק חדש, לא קשור למה שהיה קודם. אבל ברגע שיש את ו, זה אומר שזה מתחבר למה שהיה קודם, זה קשור לדבר שבא לפניו. אז הפרשת המשפטים שמתחילה ב-ואלה המשפטים, זה אומר לנו, כמו שעשרת הדיברות, שזה הפרשה לפניה, ניתנו בהר סיני, והתורה ניתנה בהר סיני, גם אלה ואלה המשפטים שייכים לכל מה שניתן בהר סיני, אוקיי? זה לא, יש לזה אותו תוקף למה שניתן בהר סיני. זה שאנחנו בפרשה אחרת, זה לא אומר שזה לא קשור. אבל במקרה שלנו, וו החיבור בא דווקא להפריד ולא כדי לחבר. למרות שכאילו, כן? למרות שזה כאילו החוק, שאם יש וו זה מקשר אותנו למה שהיה קודם, דווקא במקרה הזה הוו בא כדי להפריד. ואנחנו נראה מה היא באה להפריד. היא באה להפריד בין שתי הפרשות, כי בפרשה הקודמת, בסוף הפרשה מסופר לנו על ישמעאל בן הגר שעשה תשובה. ואיך אנחנו יודעים שהוא עשה תשובה? כי הוא קבר יחד עם יצחק את אביהם, את אברהם. הם שניהם היו ביחד במערת המכפלה, כדי לקבור את אברהם לצד שרה, כי כתוב, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, אל שדה אפרון בן צוחר החיתי אשר על פני ממרא. אז אנחנו לפי זה יודעים שהם קברו אותו ביחד. בזה נגמרת הפרשה הקודמת, בזה שהם היו ביחד. אבל רש"י מסביר לנו שמכאן התורה מעבירה הלאה ומראה לנו שבעצם הם לא קשורים. קודם כל בפסוק שהרגע קראתי, התורה מקדימה את יצחק לישמעאל. ויקברו אותו יצחק וישמעאל, להראות לנו שיצחק קודם לישמעאל, למרות שבסדר הכרונולוגי של הלידה, ישמעאל קודם ליצחק, אבל יצחק קודם לישמעאל. ודבר שני שהוא רוצה להראות לנו, שלמרות שהם אחים, פה נפרדות דרכיהם. אחרי שהם קברו את אבא, נפרדות דרכיהם. יצחק הולך לדרכו, וישמעאל הולך לדרכו, ואלה תולדות יצחק, כי גמרנו את הפרשה הקודמת במה היו תולדות ישמעאל. מספרים לנו אם התחתן ואת מי הוא הוליד וכו' וכו', משהו שלט שלו. גם יעקב נפרדו, נכון, זה עוד נכון. במהות של הקליפות לפי הזוהר זה באמת יש להם קשר. אבל מבחינתנו זה אומר שזה שני ענפים, אמנם מאותם שורשים, אבל אלה שני עצים נפרדים, הם לא באמת קשורים אחד לשני מהיום והלאה. ואנחנו עכשיו נפרדים, ואלה תולדות יצחק. דיברנו על ישמעאל, סיימנו את הפרק של ישמעאל, ועכשיו אנחנו עוברים ליצחק, ואלה תולדות יצחק.
אז הפרשה באמת מתחברת לפרשה הקודמת שהסתיימה, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצחית שפחת שרה לאברהם. התורה מדגישה שהישמעאל אמנם היה בן אברהם, אבל הוא היה בן אישה שהיא לא באמת אישה על פי החוק, אלא שפחה. אז הפרשה אומנם מתחברת לפרשה הקודמת, אבל היא גם, התורה דואגת להבהיר לנו, יש לנו עכשיו מחיצה. הבאה הזאת היא מחיצה כרגע. מדגישים את יצחק קודם. עובדה שהתורה מספרת על ישמעאל. כדי לסגור את הפרק. לסגור את הפרק הזה כדי שנוכל לעבור לפרק הבא, כי מפה אנחנו כבר לא נשמע עליו יותר כבן אברהם. בזה נגמר הסיפור. אוקיי? של התולדות של ישמעאל. כרגע אנחנו, מי שנשאר בן אברהם, זה יצחק, כי בפירוש הקדוש ברוך הוא אמר בבית ברית בין הבתרים לאברהם, ביצחק יקרא לך זרע. אולי זה לא בבין ברית בין הבתרים, הוא כבר אמר לו על יצחק אז, אני לא יודעת. איפשהו הוא אמר לו, ביצחק יקרא לך זרע. זה בטוח, אני רק לא משוכנן באיזה צומת בדיוק זה היה. אז הרב חיים ויטל הסביר בספר שלו עץ הדעת טוב, שהם אמנם שניהם היו הבנים של אברהם, הנה זה מה שכתבתי את זה פה, רק ביצחק יקרא לחזרה, איפה זה היה? לא יודע. יצחק הוא זה שנולד מאברהם אחרי שהוא נימול, אוקיי? זאת אומרת שהוא כבר היה בתוך הברית עם הקדוש ברוך הוא, והוא עבר, ויצחק עבר מילה כהלכה ביום השמיני להולדתו, ויצחק הוא זה שממנו האומה שלנו תקום בעצם, אוקיי? ישמעאל בעצם... בראשית כף א', פסוק ב', בישחק. כן, אני הרגע אמרתי את זה. אוקיי. ישמעאל, הוא מסביר לנו שישמעאל זכה להיקרא בן אברהם רק בגלל שבסופו של דבר הוא עשה תשובה. היה איזשהו מהלך. אבל זה לא משנה את המעמד של יצחק, שיצחק יקרא לחזרה. הבן איש חי מוסיף עוד דבר, שכדי שלא יהיה שום טעות ושלא יתבלבלו אנשים, כי היו כאלה שהתחילו לצחוק על זה שזה לא יכול להיות שאברהם, יצחק הבן של אברהם, כי הוא כנראה הבן של אבימלך. מלך גרר, ששם שרה הייתה כמה זמן, כי הרי שרה חיה עם אברהם כוח הרבה שנים ולא נכנסה להיריון, ופתאום אחרי, יש כאילו איזשהו קשר, כי אם א' קרה אחרי ב', אז כנראה שא' גרם לב', שזה... זה חשיבה לא הגיונית, זה חשיבה שקושרת שני דברים שלא בהכרח יש להם קשר, אוקיי? אבל... זה הגיוני שחושבים כך. זה שאנשים חושבים כך זה בגלל שיש להם חשיבה מעוותת, זה לא... אבל זה הגיוני. זה יכול להיות הגיוני, אבל זה לא בהכרח, כאילו זה לא... אי אפשר להגיד את זה כעובדה. אז הבן ישחר אומר, כדי שלא יהיה טעות, הקדוש ברוך הוא ברא אותם ככה, שיצחק היה מאוד מאוד דומה בקלסטר פניו לאברהם, ואי אפשר היה להתבלבל ולהגיד שהוא בן של מישהו אחר, כי ממש הם היו כמו שתי טיפות מים. אבל היום, כמו שהתחלתי, אמרתי, אנחנו באנו לדבר על זוג, על הזוג הנהדר הזה, זוג מקסים, יצחק ורבקה, וללמוד מהם על איך באמת בונים זוגיות טובה. כתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא, ויעתר לו השם ותהר רבקה אשתו. מה מסופר לנו? 20 שנה יצחק ורבקה מחכים לפרי בטן. בילקוט מעם לועז כתוב לנו שיצחק היה כמעט בן 59 שנה, רבקה כבר הייתה בת 23, כשהם התחילו להתפלל ולבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא שייתן להם בנים. הסיבה שהם חיכו עד אז, זה מכיוון שמהרגע שרבקה הייתה בת 13 ויכלה כבר להתחיל להביא ילדים, עדיין עד הגיל הזה לא ידעו אם היא קרה או לא. אז בעצם הם חיכו, כמו שרה ואברהם, הם חיכו 10 שנים. כי אחרי 10 שנים בעצם שרה אמרה לאברהם, קח את הגר ותיבנה ממנה. אבל ברגע שהם הבינו שרבקה קרה, הם נעמדו יצחק ורבקה, ככה מספרים לנו המפרשים ברש"י, כל אחד בפינה אחרת של החדר, ושטחו את תפילתם לפני הקדוש ברוך הוא. ככה הם נעמדו, כל אחד בפינה. דוקטור מיכאל ליטמן, בספר שלו זוהר לעם, כאילו שמוריד את הזוהר למונחים שאנחנו יכולים יותר להבין,
הוא מלמד אותנו משהו נורא מעניין. הוא כתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, הכוונה שהוא הקריב קורבן והתפלל עליה. זה מה שהוא כותב. אבל כתוב אחר כך בהמשך הפסוק עוד פעם, ויעתר לו השם. מה זה אומר? שצריך שני אש כדי לעלות קורבן. אש אחת מעלה זה שמביא את הקורבן על המזבח, יש אש על המזבח. אבל כדי שהקורבן יעלה, יש גם אש מן השמיים שיורדת כדי לקחת את הקורבן. אז כדי שהתפילה תתקבל, יצחק הקריב את הקורבן, ויעתר יצחק להשם, והיעתר השם לו, אחר כך, זה האש שהגיע מלמעלה. זה שני היעתר. יצחק זה האש התחתונה, והקדוש ברוך הוא האש העליונה, וכששתי האישות האלה מתלכדות, יש לנו בעצם איזה מחלה את הקורבן, ואז יודעים שהתפילה התקיימה. הבן איש חי מוסיף לנו שהסיבה שהתורה מדגישה את העובדה הזאת שרבקה הייתה הכרה, זה כדי ללמד אותנו, שלידת הבנים הייתה מכוח התפילה שלהם, של יצחק ושל רבקה. התפילה הייתה זאת ששינתה את המזל שלהם בעצם. דיברנו הרבה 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 על הכוח הזה שיש לנו כיהודים באמצעות תפילה לעשות שינויים מאוד גדולים, לשנות ממש את המציאות. בגלל זה אומרים אין מזל לישראל. מה זאת אומרת אין מזל לישראל? הגורל של יהודי לא תלוי במזל, מכיוון שיהודי יכול לשנות את המזל שלו איך? בתפילה. באמצעות תפילה. גם חנה. מה? אנחנו מעל המזל, בדיוק. גם חנה. גם חנה, נכון, גם חנה. הוא מביא שיעור נורא מעניין, אני לא רוצה נורא להתעכב על זה, אבל זה היה מעניין, אז הבאתי את זה, כי הוא אומר, יש הבדל בין תפילה מסודרת לבין דיבור עם הקדוש ברוך הוא. שניהם תפילה. שאני אומרת עם עצמי ומדברת עם הקדוש ברוך הוא ומתפללת אליו במילים שלי, זו תפילה. שאני לוקחת סידור ומתפללת, זו תפילה גם כן, שניהם תפילה. זה מהספר בני יששכר. זה החיבור של הרב צבי אלימלך שפירא מדינוב, בגלל זה קראו לשמש לספר ככה. אז הוא אומר ככה, הוא אומר, לפעמים אדם מדבר ומבקש במילים שלו דברים מהקדוש ברוך הוא, ובמה התפילה שלו מתקבלת. איך זה קורה? הוא אומר, מכיוון שזה התפילה נפלה על עת רצון. יש זמנים כאלה בתוך הזמן, על ציר הזמן שלנו, שהם עת רצון. למשל, כולנו יודעות ששעת הדלקת נרות שבת זה עת רצון מאוד גדולה. כולם יודעים את זה, שזה עת רצון גדולה לבקש על הכל. מה שתבקשי, מגיע ישר, לא צריך שום תיווכים כרגע, כי זה עת רצון והשמיים פתוחים עכשיו לקבל את התפילות. אבל יש הרבה פעמים, רוב הזמנים האלה של עת רצון, הם לא ידועים לנו, אנחנו לא יודעים מתי באמת זה קורה. אז לפעמים כשבן אדם מתפלל לאו דווקא בזמן שהוא יודע שזה עת רצון ופתאום התפילה התקיימה, לפי מה שהוא אומר, זה מכיוון שזה הייתה עת רצון ולכן התפילה התקבלה. אבל, הוא אומר, לתפילה מפורשת, תפילה לפי איך שתקנו חזלנו, איך שתקנו רבותינו דרבנן, הם כותב ככה, כל דבר שנאמר בדרך תפילה, אם הוא זוכה שתענה תפילתו, יהיה הדבר בר קיימה ישועה תמידית. מה שלא בהכרח קורה כשמתפללים בדיבור. כי בדיבור, כשאני מתפללת רגיל וזה עת רצון, ואומנם זה מתקיים, זה יכול להיות משהו ישועה זמנית, רגעית, לכרגע, אבל לא משהו שיהיה בר כמה, לא משהו שישרוד את מבחני הזמן, יכול להיות שהוא ייעלם לי. למה? מכיוון שרק התפילה יכולה להוריד מה שהוא קורא לו, שפע אלוקי המשפיע ומקיים את הדבר עולמית. ממש בתוך העולם, שזה יכול להגיע רק כשמתפללים ממש מתוך, מסודר מתוך סידור תפילה. דרך אגב, גם חשוב לציין שבתוך הסידור התפילה המסודרת, שתקנו דרבנן, יש מקומות בתוך התפילה שאפשר להכניס תפילה מעומק הלב. ואז יש לנו תפילה שהיא תפילה כתובה, מסודרת, שיש לה יותר כוח בעצם מדיבור רגיל, שבתוכם, ומכיוון שאנחנו מתפללים, זה עת רצון, ואז אנחנו שותלים את התפילה הפרטית שלנו בתוך המקומות שאפשר, ואז אנחנו בעצם, קיבלנו בעצם את הכי הרבה כוח, את התפילה עם הכי הרבה כוח, כי זה גם במילים שלי וזה גם מסודר. איך יודעים איפה זה? איפה זה בתפילה? אני אגיד לך בדיוק איפה זה בתפילה.
אם את תרצי אני אראה לך בדיוק איפה. אחד המקומות הידועים זה בתפילה שחותמת את התפילות, שבעלינו לשבח. יש מקום שזה נגמרת פסקה ומתחילה, יש נגמרת בדלת ומתחילה בעין. במקום הזה מבקשים משהו אחד, אבל רק אחד, לא רשימת מקולת. מתרכזים בדבר אחד ומבקשים רק דבר אחד. בתפילה עצמה יש מקום של שמה קולנו בתוך התפילה, ובתוך שמה קולנו, לפני שגומרים, חותמים את הברכה של הברכה הספציפית הזו, גם שם את יכולה להכניס מה שאת רוצה לבקש. גם ברפאנו. ברפאנו זה על חולים, אבל בשמה קולנו, שמה קולנו אפשר להתפלל על הכל. ודלת רק אחד. מה? ודלת לעין רק אחד. כן. כאילו להתמקד על דבר אחד עד שתקבלי אותו. כן. עד שאת כאילו... זה כמו מים שחקו אבן, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עד שזה מגיע. לי בתוך הסידור יש פוסטיט מודבק, שאני לא אשכח שום דבר מה אני מבקש. כל הבקשות כתובות, הכל כתוב שאני לא אשכח. כי לפעמים בזמן התפילה, מתרגשים, דעת מוסחת, את רצה עם המילים, את לא... אז הפוסטים האלה, או שאני שמה כל מיני כאלה... מדבקות, להזכיר לי שפה לא לפספס. ולפעמים כל זה שזה יש את כל ה... אני מפספסת. כמה יש בעלינו לשבח? בעלינו, אמרתי בעלינו לשבח. איפה הדלת? אחר כך אני אקח סידור ואני אראה לך בדיוק איפה זה נמצא. והבן איש חיים מסביר שהמקובלים, אלה שמתעסקים בקבלה, מסבירים שההבדל בין שתי התפילות נעוץ בזה שבאמצעות תפילה מסודרת נוצר צינור, שהוא בעצם, מה, זה הרצון, זה אותי הצינור, אמרנו הרצון שלנו זה בעצם צינור, אז בתוך במשך התפילה הרצון שלנו בעצם צינור, לקבל את כל השפע האלוקי שירד אלינו, כן? והצינור הזה יכול להיברר רק על ידי תפילה, אי אפשר לברוא אותו בדרך אחרת. הוא כותב, אותיות התפילה הן המהוות את הכלים לקבל את השפע העליון. אתמול כשהיינו אצל מי שאנחנו קוראות אצלה כל יום שני תהילים מחולק, יש לה כלב קטן. ואנחנו יושבות כולנו, אני לא רוצה להגיד את השם. אז אנחנו יושבות כולנו מסביב לשולחן, ויש לה כלב, וכולן רק ממלמלות כזה, שקט, שקט, הבית, שקט, שקט, שקט. אין כלום, שקט. ופתאום הכלב מתחיל לנבוח, כאילו הוא עומד, מסתכל עלינו, נובח, נובח, נובח. ואני בכל רם אמרתי, הוא כנראה רואה את האותיות עולות. אני לא יודעת למה, אבל זה מה... באותו רגע הייתה לי את ההרגשה, כי על מה אתה נובח? כאילו, אנחנו כבר כאן, לא, את 20 דקות, 25 דקות, יושבות באותו אופן, כאילו, זה לא שמישהו זז וקרה משהו. ופתאום אני אמר, ומסתכל לכיוון של השולחן, ונובח. ואני אמרתי, הוא כנראה רואה את האותיות, הוא רואה את האותיות עולות למעלה. נגידים, גברים, כלבים יש להם דברים שלנו אין, הם שומעים דברים שאנחנו לא שומעים, אולי הם גם רואים דברים שאנחנו גם לא רואים. והדבר הנוסף שהוא אומר, שזה מכיוון שבשעת תפילה, השמות של הקדוש ברוך הוא מוזכרים בצורה מאוד מסוימת, ולכן הוא כותב, הם הופכים את התפילה לדבר שבקדושה, וקדושה אין לה ביטול לעולם. אלה המילים שלו, של הבן איש חי, לא מתווכחים איתו. וכמו שכותב דוד המלך, ואני תפילתי לך השם, את רצון. זה מה שרוצה. כשאני צריך דבר כלשהו, אני אבקש לו מהקדוש ברוך הוא על ידי תפילה. נכון? לא על ידי דיבור, כדי להבטיח שזה יהיה את רצון, שזה יהיה את צינור, שהצינור הזה יגיע. ומסיים את החלק השני של הפסוק במילים, אלוקים ברוב חסדך, ענני באמת ישעך. כן, מה זה אומר? אם הקדוש ברוך הוא יענה לבקשתי, יהיה זה דבר אמיתי שיתקיים לעד, ושתהיה זו ישועה אמיתית ותמידית. זה הכל. אז מכיוון שאנחנו יודעים שרבקה הייתה הכרה, אז אנחנו, ברור לנו שאנחנו צריכים כאן איזושהי ישועה שהיא הרבה מעבר לטבע. זה לא משהו שיכול להיפטר. צריכים תפילה רצינית. אז הוא כותב שלא כדרך הטבע, כגון פקידת עקרות וכיוצא בזה, אז זקוקים לצינור שנוצר על ידי התפילה. אז רבקה ויצחק זקוקים לעבודת תפילה מיוחדת במינה. והם יוצרים לנו תפילה מקסימה שקוראים לה נשמת כל חיים. ככה קוראים לתפילה הזאת.
כן. אני תמיד חושבת, מי כתב את זה? רואים את זה בפי ישרים תתרומם ובסבלי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתהלל. רואים פה את אותיות יצחק רבקה. אומייגאד. רואים ממש את האותיות. אני לא יכולה לתת את זה, אחר כך אני אתן לכם. זה אחת התפילות הכי יפות שלי יש, ואם אתם מסתכלים עליה, זה ממש תפילה שעוברת על כל עברי הגוף. זה תפילה לרפואה. ממש תפילה לרפואה של כל עברי הגוף. אני אשלח לכם, גם שלחתי לכם בתפילה כבר בקבוצה. זה כבר שם, אני כבר הכינותי מראש. כמו בת יאוזיאל. אז את תפילת נשמת כל חי אומרים בשבת בבית הכנסת, והתפילה שאני שלחתי לכם בקבוצה, זו תפילה שהיא לא חותמת בשם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לא לחתום בשם מלכות. כי מה שמופיע בסידור של שבת, זה חותם עם ברכה שלמה עם שם הקדוש ברוך הוא. כשקוראים את התפילה לא בשבת ולא בבית כנסת, לא מזכירים בסוף את שמה של הקדוש ברוך הוא. לא חותמים בשם ומלכות, בקיצור. אז הקובץ שאני העברתי לכם זה קובץ שאפשר להתפלל בכל יום. כן. הרבנית קניבסקי אמרה שצריכים להתפלל, צריכים, מי שיכול, כל יום. כל יום, אבל ככה. לא את הנוסח שיש בסידור. אבל זה קטע או מה שיש? לא, זה קטע מהתפילה. זה רק בסוף, החתימה, לכן אני אומרת, לא לחתום בשם ומלכות. למה אומרים אותו רק בשבת וביום טוב? מכיוון שהתפילה הזאת היא כל כך גבוהה, שאנחנו כיהודים יכולים באמת להתערב ממנה, בגלל שיש לנו בשבת נשמה יתרה, שאין לנו במהלך השבוע. ולכן זה. מבססים דרך אגב את זה, את מה שאמר אבו דרהם. הוא זה שדיבר על זה, אבו דרהם, הוא הרב דוד בר יוסף אבו דרהם, הוא פרשן תפילות נודע, שחי במאה ה-14, סביב שנת הקוף, 1340 בספרד. הוא חיבר חיבור שפירושו חיבור הברכות והתפילות, ושם הוא ריכז את כל התפילות, כל הפירושים שלהם, את כל ההלכות שקשורים בהם, והוא זה שמציין את זה שהחתימה של יצחק ורבקה נמצאת בתוך התפילה, זה רק חלק מהתפילה. תפתחי את הקובץ, אני אראה לך איפה זה. שכמו שהיה נהוג, שכל הפיוטים, יש ראשי טובות של מי שחיבר אותם, אז גם פה יש את זה. וההוכחה נוספת שקושרת את זה, זה בפסוק הזה שאנחנו קוראים, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, נוכח, זה ראשי תיבות, נשמת כל חי. אז זה קושר לנו את זה, שיש לנו באמת כאן הוכחה שזה אחת ההוכחות זה מהם, לפי כל המידע שיש לנו, זה מיוחס ליצחק ולרבקה, במיוחד שזה ממש בתוך התפילה עצמה. פה לא רואים את זה, זה לא כתוב בצורה הזאת, שזה, ככה זה מופיע בסידור, אבל פה זה פה, זה נמצא כאן החלק הזה, המילים האלה. אחר כך אני אראה לכם את זה בסידור. אז עשינו היום סעודת המינים, לכבוד ראש חודש כסלו, שיבוא עלינו לטובה ולברכה, סון ולשמחה, ביום חמישי ושישי. זאת אומרת שאנחנו כבר ביום רביעי בערב בעצם מקבלים את הראש חודש. כי אם הראש חודש ביום חמישי, אז כמו ששבת מתחיל בשישי אחרי השקיעה, גם הראש חודש, אפילו שהוא ביום חמישי, הוא מתחיל יום רביעי אחרי השקיעה. ביום רביעי... איזה נר? לכבוד ראש חודש יש עניין להדליק נר נשמה. לכבוד ראש חודש? כן. להדליק נשמה אחת? נר נשמה אחת, כן. לכבוד ראש חודש. ואיזה ברכה להגיד? אני יודעת מה, אני אשלח בקבוצה. לכבוד ראש חודש, יש ברכה שלמה. לפתוח לנו שערי... לא, זה לא... לא, זה בשביל שזה יישאר 24 שעות. זה לכבוד ראש חודש פשוט. מדליקה נר נשמה לכבוד ראש חודש. זה באמת סוג של קטע, כאילו, כי נר נשמה זה נר נשמה. כן, וזה הנשמה שלי גם. כן. זה גם הנשמה שלי, זה הנשמון, זה לא דווקא לעילוי נשמת. מה כתוב בברכה? יש כל מיני ברכות של ראש חודש, אחת הברכות זה ברכה שמבקשים בפתיחה של כל השערים, של 50 שערים, שערי אורה, שערי בינה, שערי גמילות חסדים, שערי דרכי שלום, שערי עוד, שערי הדר, אני אשלח את זה, אני אשלח לכם את זה.
אמרתי לכם פעם, ראש חודש פעם היה יום, ממש יום טוב לנשים, נשים נהגו לא לעשות במלאכה, יש איזה עניין בראש, יש עניין בראש בחודש. מיוחד לראש חודש, כן. אני נוהגת בשבת מברכים, לשים על הצלחות של כולם שוקולדים או צימוקים או משהו מיוחד שידעו שזה שבת מברכים שמגיע ראש חודש. אז מכיוון שאנחנו בזמן של האבות יצחק ורבקה, מאוד מומלץ כשמדליקים את הנר, מברכים את החודש, פנים על החודש הזה לא יהיה, לקרוא את התפילה את נשמת כל חי. ובעזרת השם כל התפילות יתקבלו ברצון. תודה רבה. ואני אשלח לכם את זה בלי נדר. כמו שאמרתי מקודם, מייחסים לחודש כסלב שתי מילים, כיס ולב. יש כל מיני פירושים על זה, למה ככה ולמה ככה. יש הרבה רעיונות, הגמרא מדברת על זה, שלמה המלך מדבר על זה. מפרשים מכל הזמנים התייחסו לזה. אבל בואו אנחנו נתייחס לזה כפשוטו, אוקיי? בחודש כסלב. אנחנו יודעים שראש חודש, למה הוא כל כך חשוב הראש חודש? כי הגוף הולך אחרי הראש. לאן שהראש רוצה, לשם הגוף הולך. אז בעצם הראש חודש מכתיב איך ייראה החודש. אנחנו בעצם אומרים לחודש איך אנחנו רוצים שתיראה. זה בעצם מה שאנחנו עושים תמיד. גם שאנחנו בראש השנה, שמים את כל הסימנים על השולחן, בשביל מה? אנחנו קדוש ברוך, אתה רואה ככה אנחנו רוצים, אנחנו רוצים שיהיה לנו שעה טובה מתוקה, רוצים שירבו זכויותינו כרימון, רוצים שנהיה לראש ולא לזנב, שיגזרו גזרותינו לטובה. כל הדברים האלה זה סימנים, שיקרה רוע גזת עינינו, זה הכל סימנים לקדוש ברוך, זה מה שאנחנו רוצים שיהיה לנו בשנה החדשה. אז גם כשאנחנו בראש חודש עכשיו של כסלב, אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, נותנים לו סימן, איך אנחנו רוצים שהחודש הזה ייראה. לכן אנחנו מדליקים באור, נר אדם, נר השם נשמת אדם. מדליקים נר, מדליקים אור, מוסיפים אור לבית, מבקשים למשוך עוד אור, חנו כזה, גם חג האורות, כן? הרבה אור יש לנו. אז מכיוון שהראש אחו הולך אחרי הלב, ואנחנו כיס לב, אז פשוט נבקש בפשוט גם על הכיס וגם על הלב. שיהיה לנו ניסים גלויים, גם בפרנסה, ושיהיה לנו ניסים גדולים גם ברגשות שלנו ובתחושות שלנו. שהכל, באמת, אני באמת מאחלת לכולכן מכל הלב, שיהיה, נראה כולנו ניסים, באמת ניסים גדולים, שיהיה לנו. כי והתפילה הזאת של ראש חודש היא חשובה בדיוק, כמו שאמרתי, כי ראש החודש הוא המנהיג של החודש כולו. זה נורא יפה. ראש חודש זה כמו זרע שאתה תומן באדמה. שם את הזרע באדמה, ואת אומרת, עכשיו אני... איך הוא ייראה הזרע הזה? הוא ייראה כמו המקום ששתלתי בו, והדשן שדישנתי, והמים שהשקיתי. ככה ייראה גם ברוב הסיכויים הצמח. אנחנו ממש עוברים עכשיו בראש חודש למציאות חדשה, למציאות ניסית. זה המציאות של העת, של הזמן הזה, של כסלב, של חנוכה, כי זה החג של חנוכה. באתר הידברות קראתי שיש סגולה נפלאה שמיוחסת לרבי חיים פלאג'י, אני כל שנה מנסה אותה ולא מצליחה יום לעבור, הוא מגדולי המקובלים בדורות, הוא הבטיח שמי שיזכה לא להתלונן ולא לקטר כיתור אחד מראש חודש כסלב, עד שמיני של חנוכה יראה נס באותו שנה. אז מראש חודש? ממחר בערב. ממחר בערב. לא להתלונן ולא לקטר. במיוחד לא עם הבעל. לא להתלונן ולא לקטר אפילו כיתור אחד. מראש חודש כסלב ועד שמיני של חנוכה יראה נס. זאת אומרת, נר השמיני. כן. עד סוף חנוכה, בקיצור, מי שצריך... לא, זה כבר לחודש הבא. למה? אנחנו מדברים על כסלב. לא, חנוכה עדיין תהיה בכסלב. כסלב, כן, בקפה בכסלב, שמונה נרות זה כבר הולך לטבת. נכון. אני ניסיתי, אני לא עברתי יום, אני לא, זה כזה, זה כל כך טבעי לנו, כאילו, כאילו, בעזרת, אם תצליחי, אמן. אני ואורית ניסינו והצלחנו די הרבה. כן, אני הצלחתי הרבה, אבל לא הצלחתי ממש לעבור. אבל כאילו עד נר שמיני ו... ומידה, איך שנכנסתי לאוטו ומישהו חתך אותי, אז תיקח לך, זהו, מה, נגמר. זה כאילו, אמרנו. כאילו, הייתה תלונה, מה, ישר הייתה תלונה, ישר היה כיתום, מה הוא חודש. זה נזה...
אני צריכה להגיד את זה הבא, שהוא מתלונן על כל דבר, במיוחד גם... גם אנחנו מתלוננים, עצור. אני מתלוננת גם, אבל הוא, וואי. He has to fix all the world. אוקיי. אוקיי, בספר הקבלה הקדמון, בספר היצירה, האנרגיה של חודש כסלב קשורה עם האות סמך, ספרת לכם רק שתדעו, סמך זה שמיכה, כאילו שנשמחים, לא שמיכה להתכסות, תמיכה, ביטחון. עם סין, לא עם סמך. לא שמיכה שמתכסים, שמיכה, כאילו, סומך. סומך נופלים. סומך נופלים, ורופא כפופים ורופא חולים. שמיכה, תמיכה וביטחון. סומך השם לכל הנופלים וזוכף לכל החטופים, כך כתוב בתהילים. אז בחודש הזה אנחנו בעניין של אין דאגות, רק שמחה, רק הודעה, רק תודעה, זה עוד דבר שטוב. זה רק עוד דבר טוב בחודש כסלב להגיד מזמור תודה. כל יום מזמור תודה, מזמור תודה, מזמור. הודיה, הודיה. לא, זה רק ראש חודש, אני מדבר. לא, מזמור תודה זה קצר. זהו, מזמור לתודה, כל היום, כן. למה? כי הודיה זה מקום של אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. כי אני, אם אני אומרת, אני מודה על כל מה שקורה לי, כולל על הכאבים, כולל על הקשיים, כולל על הכאבי לב, כולל על הכל, אז אני בעצם אומרת לקדוש ברוך הוא, אני מאמינה באופן שבו אתה מנהל את העולם. אני מודה על זה. גם זה אמיתי כשאת אומרת אני מודה על הכאבים? אני צודקת. מתוך שלא נשמע, בא נשמע. אני אגיד לך את האמת, את יכולה לבכות ושיכאב לך ולהגיד לו, אני יודעת... זה יותר גרוע. לא, אני יודעת שכואב לי ואני יודעת שאתה עושה את זה, אני מודה לך, אני יודעת שאתה עושה את זה לטובתי. אני לא יודעת איך זה לטובתי, אני לא יודעת באיזה אופן זה לטובתי, באמת שלא, אין לי מושג איך. אבל זה באמת ברור לי, אני באמת ברור לי בלב שזה לטובתי, איכשהו, אני לא יודעת איך. ויש לי גם על מה להסתמך, אני חיה כאן כבר כמה שנים בעולם הזה, ועברנו כולנו כמו כולנו, גם אני, עברנו דברים בחיים לא פשוטים, וכשאני מסתכלת אחורה, אני אומרת, אוקיי, זה היה היום ונורא לתפארת, אבל לולא זה, אני לא הייתי אני. ואני, כאילו, אז זה לטובה. את מבינה מה אני אומרת? שבסופו של דבר זה לטובה. משהו כזה. שורש המילה כסלב, דרך אגב, זה כסל שפירושו ביטחון. בעברית לא כסל, חף סמך למד, כסלב. אני נותנת לכם הוכחה למה. וישימו באלוקים כסלם, זה ביטחון. אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, זה מתהילים. או ממשלי... שורש. כי השם יהיה בכסלך ושמר רגלך מלכת. שהרג לא תלכן את זה. כיס ולב, שנבורך בשפע, גם בכיס וגם בלב, גם בפרנסה וגם באהבה, שנוכל תמיד להכניס את היד לכיס ונמצוא שם את הלב. שזה יהיה לנו ככה. ספר היצירה גם מסביר שלכל חודש גם מקושר חוש, לא רק שם או שבט. והחוש שקשור לחודש כסלב זה... מה? החלום והשינה. החלום והשינה, ואנחנו נפגוש את זה לא השבת הזאת, שבת הבאה, כי יעקב נרדם וחולם חלום. וזה בחודש כסלב, אז זה קשור לעניין. זה בפרשת ויצא. שינה וחלום, כן, שינה וחלום. אז באמת, שיהיה לנו באמת שינה טובה, רגועה, שלא נקום בלילה לשירותים, שנלך לישון בחושך ונקום ויהיה אור בחוץ. ושיהיה שינה טובה, שינה מתוקה עם חלומות פז. וזהו, ואני אותו מזכירה עכשיו גם בהקלטה, חנוכה, מסורת, יש לנו ערב סיפורי ניסים, 17 לדצמבר, רוב הסיכויים שזה יהיה כאן באור תורה, זה יהיה נסדר יותר יפה, וזה יהיה באנגלית, כדי שכולם יוכלו, כל מי שרוצה, תוכל להשתתף. אנחנו לא עשינו את זה באנגלית, אמין בעברית. אנחנו, אני פותחת את זה באנגלית, בפעם השנת שאנחנו שנה, אם לא מגיעות דוברות אנגלית, אז לא, אנחנו נעשה את זה בעברית, אבל אם מספיק שיש אחת דוברת אנגלית, אנחנו נעבור לאנגלית. זה ערב נורא חזק, כי זה באמת נורא מחזק את האמונה בקדוש ברוך הוא, את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא עלינו, לראות ניסים, ושבאמת, על ניסיך שבכל יום עמנו, זה מי שמסתכל רואה. מה
חושך לגרש. אופה. בכל מקרה, אנחנו עם יצחק ורבקה שעומדים ומתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא לשנות את רוע, את רוע הגזרה, כל אחד בזווית אחרת בחדר. יצחק ממש התחנן לקדוש ברוך הוא וביקש רחמים גדולים על אשתו, כי הוא לא רצה כמו אבא שלו לקחת שפחה. הוא לא רצה להיבנות משפחה. הוא רצה ילדים מרבקה. הוא באמת רצה ילדים ממנה. אומרים, רשי אומר שזה בגלל שהוא ידע שעומד לצאת ממנו עם שלם, והוא רוצה להיות משוכנע שזה מגיע מהמקור, מהמקור הנכון, שזה רבקה. היי! הוא ידע שהוא טהור, הוא ידע שרבקה נבחרה עבורו בדרך ניסית על ידי אליעזר, שהיה מנהל ביתו של אברהם. היה, הוא ידע שכשהוא הביא את רבקה, חזרו כל הניסים לאוהל של אמא שלו. הוא ידע שיש כאן משהו שאנחנו לא... כוח גדול. ואני חושבת שגם שהוא רצה להיבנות, אני לא חושבת, יש לנו סימוכים לזה בתורה, אבל זה גם משהו, הוא פשוט אהב אותה, כתוב. זה פעם ראשונה שהמילה אהבה מוזכרת בין גבר לאישה. ויביאה יצחק אהו על השרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה, ויאהבה. זה כאילו, יש אהבה, יש לנו אהבה. יש כאן אהבה. לפעמים קשה להסביר מהות של אהבה. יש סיפור מאוד ידוע על הגאון הצדיק, על רבי אריה לוין, זכר צדיק לברכה, שמספרים עליו שהוא בא עם אשתו לרופא. הוא אמר לו, דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו. זה בכל כך טבעיות יצא, זאת אהבה, שזה כואב לה, זה כואב לו, זה כואב לו, כואב לה, זאת אהבה. אנחנו מכירים את זה מהילדים שלנו, שכואב לנו, כואב להם, כואב לנו. אבל זה לא חוכמה, זה ילד. אבל אהבה בין בני זוג, שבלי לחשוב על זה בכלל, דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו, זה פשוט מקסים. אז... ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, ויעתר לו השם ותהה רבקה אשתו. הוא התחנן והפציר הרבה הרבה בתפילה, כאב לו עליה, הוא אהב אותה, הוא רצה שהיא תיכנס להיריון. דבר נורא מעניין ללמוד על השפה העברית. אנחנו, יש לנו את השפה העברית המדוברת, אבל השפה שכתובה המקורית, שפת הקודש המקורית, לא תמיד מקבילה או במהות שלה, במובנים שלה, למילים שאנחנו מכירים. אנחנו יודעים שלעתור, כמו בבית משפט, לעתור, לבקש, כן, זה עתירה, מלשון עתירה. אבל זה מעניין לדעת... ויעתר באר פיו. סליחה? ויעתר באר פיו. כן, נכון. נכון. זה גם... זה כאילו ההפך. זה כאילו ההפך. מסתבר שהיה בשנים קדומות מין כלשון כזה שהופך את החציר. ולקלשון הזה קראו אתר. ובעצם המילה אתר, להעתיר, זה מהמקום של לבקש להפוך משהו. להפוך משהו, כמו הדבר הזה. לגמרי צודקת. אז הקלשון שמשמש, הקלשון הזה, האתר הזה שמשמש להפיכה של זבל דחוס, או תבועה, או חיטה, או שעורה של החיות. וכתוב במסכת יבמות, למה נמשלה תפילתן של צדיקים כהיתר? למה זה נמשל לזה? מה היתר זה מהפך התבועה ממקום למקום? כך תפילתן של צדיקים מהפכת מידותיו של הקדוש ברוך הוא ממידת רגזנות למידת רחמנות. ככה כותבת הגמרא. כן? תפילתם של צדיקים. רש"י כותב, אין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. על מה הוא מדבר? רבקה הייתה צדקת. אבל היא הייתה ביתו של בתואל הרשע, נכון? ואבא שלהם היה לבן הארמי. הארמי בהיפוך אותיות זה הרמאי. לבן הרמאי. היא באה ממשפחה עקומה לגמרי. היא צדקת, אבל היא מגיעה ממקום של בת של לא צדיק, של רשע, אוקיי? אבל יצחק היה בנו של אברהם, יצחק צדיק בן צדיק. ולכן הוא אומר... לתפילה של צדיק בן צדיק יש יותר כוח משל צדיק בן רשע. יש יותר כוח לתפילה הזאת.
זה לא, מה גם שאנחנו יודעים שיצחק אבינו חיבר את תפילת מנחה, ממה אנחנו יודעים את זה? כשהוא יצא לסוח בשדה, לסוח במילה לשוחח, לדבר, ובדיוק שארת הגמלים הגיע, הוא סיים את תפילת מנחה והרים את עיניו, זה מה שכתוב בתורה, הוא הרים את עיניו וראה אותה, והיא ראתה אותו ונפלה מהגמל. זה אהבה ממבט ראשון, זה היה אהבה ממבט ראשון, הסתנברות. הסתנברות. אז הוא בעצם חיבר את התפילה, וכשהוא סיים את התפילה, הוא הרים את העיניים, והוא ראה שהתפילה שלו נענתה. כי הוא התפלל שהשליחות של אליעזר תצליח, ושבאמת הוא יביא לו אישה, כמו שאבא שלו רצה, שתהיה. ואיך שהוא סיים להתפלל, הוא מרים את העיניים, והוא רואה את רבקה, ובעצם היה לו נס באותו רגע על התפילה, ולכן גם אומרים שתפילת מנחה היא אחת התפילות, היא התפילה הכי, הכי חשובה של היום. כי יש לה המון כוח של עתירה, של להפוך דברים, התפילה הזאת. אני חושבת שאחת, אני לא יודעת למה דווקא מנחה, אני לא, באופן אישי אני יכולה להגיד שהרבה יותר קל להתפלל שחרית או ערבית, כי זה או פותח את היום לפני שמתחילים את כל העניינים, או סוגר את היום אחרי שכבר סיימנו לעשות את הכל, אבל מנחה תקועה באמצע, ובאמצע היום לעזוב את הכל ולהתפנות לתפילה זה לא פשוט. אז יכול להיות שגם בגלל זה יש לזה איזשהו כוח. אז זה הכוונה של ויעתר יצחק, שהוא עשה את זה. הוא הפך את הטבר בשביל אשתו. זה כמו שאני אוריד לך כוכבים מהירח, אני אוריד לך את הירח, זה ממש זה מה שהוא עשה. אבל במה הוא עשה? לא ביהלומים, ולא בורדים, ולא במרצדס, בחנייה, אלא בסס שהוא עמד, קודם כל הוא לא עזב אותה. הוא לא בגלל שזה לא טוב לנו אז אני הולך. לא בגלל שקשה לנו אני הולך. כן, אבל הוא יכל להיבנות ממישהי אחרת. גם אחרי, הוא יכל? אבא שלו עשה את זה. למה שהוא לא יעשה את זה גם? הוא היה קם. תכף אנחנו נראה את זה. אנחנו בסדר, אבל הוא לא ידע שהוא עקר. ומאיפה הוא ידע שהגיע עקר? כי בדרך כלל חשבו שהבעיה אצל ה... כן, בדרך כלל חשבו שהבעיה אצל ה... אצל אישה פעם לא היה כל כך הרבה בעיות של ספירות זרע כמו שהיום יש. כן, היום זה זה. אז בעצם מהות הנישואים, מה שבעצם אנחנו לומדים פה, שמהות הנישואים זה להפוך את הטבע. אבל לא את הטבע הגדול, אלא את הטבע של עצמנו. זה בעצם מהות הנישואים. כי אם אנחנו חושבים על זה, הבעיה הכי גדולה בנישואים זה זה שמתחתנים. כי עד שהתחתנו הכל היה טוב, בעצם החתונה קלקלה הכל. שגרים יחד שנים ונהדר. ונפלא. אז אם לא היינו מתחתנים, לא היה בעיות. בשביל מה? כל הבעיות בזוגיות זה שמתחתנים. בואו לא נתחתן. עד החתונה הכל היה טוב. הוא אהב אותה והיא אהבה אותו, והוא היה מקסים והיא הייתה מקסימה. הוא חיזר אחריו והיא חיזרה אחריו, והכל נפלא. ופתאום התחתנו, והוא קם בבוקר והנה לאה. התחתן עם רחל, והנה לא לאה. והיא קמה בבוקר, אומרת, סליחה, זה לא לזה התכוונתי. מה קורה פה? איך זה יכול להיות? אתם יודעים שסטטיסטית זה לא להאמין. בארץ, אני לא עוד פה זה הרבה יותר. יש לי סטטיסטיקה מהארץ. 45% מהנישואים מסתיימים בגירושים. 45? 45% מהנישואים מסתיימים בגירושים. והנתון המזעזע יותר, זה מאוד מזעזע, אבל העוד יותר מזעזע זה שזה 25% מתוכם, זה בשנה הראשונה. בשנה הראשונה. אז כנראה שהם גילו שכל הבעיה זה שהם מתחתנים. הם גילו את מה שאני עכשיו אומרת, כן? אז בשביל מה להתחתן? הוא משתנה, היא משתנה, בשביל מה זה מצריך את זה? אבל הרבה בארץ... כי, למה? כי הרעיון שלנו להתחתן זה להבין, צריכה להיות כאן הבנה, שרק זה שבן אדם קושר את עצמו עם מישהו שהוא לא כמוהו, בצורה מחייבת, מכריח את הבן אדם לעשות עם עצמו עבודה כדי שבאמת שהוא יוכל לצמוח ולגדול. כי אחרת אנחנו במקום סטטי שלא זז, ואנחנו יודעים שמים עומדים זה מים שמתעפשים, זה מים שנהיים מעופשים, נהיים מים מלוכלכים, מים שהם לא מים חיים יותר, זה מים שגורמים מחלות.
אז ההכרח הזה להיות ביחד ולהסתדר, מוציא מכל אחד מבני הזוג דברים שקודם לכם הם בכלל לא ידעו שקיימים אצלהם. עד אותו הרגע שלא היה את ההכרח, אוקיי, אני חייבת להסתדר עכשיו עם הבן אדם הזה, או הוא חייב, אני חייב להסתדר עם האישה הזאת, עד הרגע שאין את ההכרח הזה, אין בעצם, אני לא יודעת בכלל שהדבר הזה קיים בי, מה שהוא מצליח להוציא ממני. היא מוציאה אותי מדעתי, הוא מוציא אותי מדעתי, היא לא נורמלית, הוא לא נורמלי, את לא מבינה מה היא עושה, את לא מבינה מה הוא עושה. יש כאלה נשים שמסתובבות בבית, למשל, וחושבות שזה שבעלה גר שם זה בגלל שהיא מרשה לו. הכל צריך להתנהל, הכל צריך להתנהל כמו שהיא רוצה. יש גם את ההפך. הכל צריך להתנהל כמו שהיא רוצה. בדיוק כמו שהיא רוצה. ככה אני הייתי. כן? זה לא נורמה, כאילו, היא מרשה לו להיות פה, אבל הוא צריך להתנהג ככה, לנשום ככה, לזוז ככה, לשים לדברים שלו ככה. אין לו ביטוי בתוך הבית. או להפך, או להפך. אני לא משנה, אני מדברת, בעברית זה תמיד יוצא שאני מדברת בלשון זכר או בלשון נקבה. אז אני אשתדל לאזן את הזכר והנקבה, אבל אם אני מדברת על, זה לא משנה, אני מתכוונת לשני המינים, זה בסדר. אנחנו לא ידענו שהדברים האלה קיימים בנו עד שלא עמד הבן אדם הספציפי הזה מולנו והוציא את זה ממני. הוא הוציא את זה ממני. זה יכול להיות גם דברים נהדרים שיוצאים ממני ולא ידעתי שהיו קיימים. אבל אנחנו בדרך כלל שמים לב לדברים שמפריעים לנו ולא לדברים שעושים לנו כיף. אז מה כל הקטע? אנחנו מגיעים אליו. ויאמר השם אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. כנגדו. אני לא יודע, נעבור רגע את זה. זה בקשר של האיינשטיין עכשיו? בסוף. הכתב והקבלה, לא טוב האדם. כן, הוא מדבר על כנגדו במובן של איזון. הוא מדבר על איזון, כמו כפות מאזניים. זה שני דברים בעלי ערך זהה ומשקל זהה, אבל הם צריכים, הם על מנת שהם צריכים, יוכלו לאזן אחד את השני, הם חייבים להגיע למצב שאם אחד יותר כבד, הוא ייתן לשני, כדי שהם, או לזה שקל יותר, כדי שהם יוכלו לאזן אחד את השני. לזה הוא מתכוון עזר כנגדו, על, כמו כפות מאזניים. הרב מלובביץ' אומר דבר נורא מעניין, הוא אמר את זה בפרשת קורח, אבל זה מתאים כאן נורא, כי הוא אמר, האחדות, הביחד הזה, כשמחפים בזוגיות, אנחנו ביחד, אנחנו אחד, אנחנו עושים הכל ביחד, לא, אנחנו נושמים ביחד, מתקלחים ביחד, חוסרים במים, עושים קניות ביחד, הכל ביחד, ביחד, ביחד. אז האחדות אמיתית זה לא זה, זה לא הכוונה לבוא לא נצא אחד מעברית של השני. האחדות זה לא טשטוש של הפרטים, של היחידים שבתוך האחדות הזאת, בתוך הזוגיות הזאת. הוא אומר להפך, מיצוי כל הכוחות שיש לכל פרט בתוך הזוגיות הזו, למטרה משותפת, זאת אחדות. זה הביחד. הביחד הוא לא בוא לא נזוז אחד מהשני, אלא הביחד זה בוא נעמוד אחד מול השני, ונפעל ביחד, או אחד לצד השני, ונפעל ביחד למען מטרה משותפת. זאת אומרת, האישו כאן הוא לא אני ולא אתה. או לא את ולא אני, לא משנה, כן? המטרה. האישו זה המטרה. אז כשבני זוג ממוקדי מטרה, כמו יצחק ורבקה, יש להם זוגיות נפלאה. הם ביחד, נאבקים, מתמודדים עם הקשיים שלהם, אבל עבור מטרה מסוימת. בהבנה. הם לא אחד נגד השני בגלל שיש לנו כרגע קושי, אלא זה קושי משותף, ובוא ננצל כל אחד את הכוחות המיוחדים שלו כדי להתמודד ביחד עם הקושי הזה. זאת אומרת, שנינו ביחד יכולים על הקושי הזה הרבה יותר טוב מאשר כל אחד מאיתנו לבד. כי כל אחד מביא לתוך הדבר הזה, לתוך הדואליות, לתוך הזוגיות הזאת, משהו מיוחד של השני. אין, זה העזר כנגדו. לי יש את זה ולא יש את זה, לא יש את זה ולי יש את זה. הביחד הזה נותן כאן, אלפרד אדלר כל הזמן דיבר על זה שהסך הוא יותר מכל סך החלקים שלו. מה? הסך הכל הוא יותר
זאת אומרת, הדבר השלם הוא יותר מסך כל הפרטים שמרכיבים אותו. יש איזשהו ערך מוסף לדבר שמורכב מכמה פריטים, זה יכול להיות אפילו נגיד שניים. מה שהשניים האלה יוצרים הוא גדול יותר מהסכום של שניהם ביחד. כי החיבור הזה שביניהם יוצר משהו שהוא מעבר לזה. הוא יש לו ערך ושל משהו שמעבר לזה. אז הרב הילר אומר, על בריאת האישה נאמר, אעשה לו עזר כנגדו, וכבר באירוע מפרשים שעזרתה של האישה איננה בהכרח להסכים עם בעלה בכל דבר, אלא לעתים הסיוע הכי גדול בכך שהיא כנגדו, היא מאזנת את הרצונות שלו, היא נותנת לרצונות שלו סדר ואיזון, וכך הניגוד לרצונות שלו הוא חשוב יותר מאשר ההסכמה איתו. אוקיי? מה? זה נכון לגבי, זה וייס ורסה גם כן. אבל בעיקר כשמדובר, מפנים את זה יותר לגברים, כי נשים מטבען קל להן יותר לשתף פעולה ולקבל דעות של אחרים מגבר. לא בגלל שאנחנו יותר טובות מהם או משהו, זה פשוט, אנחנו בנויות טיפה אחרת. גבר יש לו גם את העניין של אני הדואג ואני אחראי, וזה כאילו, אני כאן האחראי, אמורים, לא, אני כאן אחראי במובן של נשענים עליי, אז אני רוצה להיות חזק, אז בן אדם חזק, מה, אני צריך לשאול דעה של מישהו אחר? אני אמור, למה לי להדאיג אותה? למה לשתף אותה בדברים שסתם יטרידו אותה וידאיגו אותה ויגרמו לה, היא לא תישן בלילה אחר כך כי היא תדאג, בשביל מה? אני אחשוב על זה לבד, אני שקול והגיוני ורציונלי ואני אחליט לבד. אבל דווקא אישה, יש לה זווית ראייה שונה, והיא רואה דברים שאתה לא רואה, היא שמה דגש על דברים שאתה לא רואה, כמו למשל לאנשים שאתה נמצא איתם. שלאישה יש יותר רגישות לשותפים ולאנשים שהבעל שלה מסתובב איתם. דווקא לדעתה יכולה לעזור לך, להוסיף לך עוד זווית ראייה שכרגע אין לך, ואולי המסקנות שתגיע להם יהיו אחרות לגמרי, בגלל שפתאום אתה מסתכל על זה מעוד זווית. אז לא כדאי, זאת אומרת, אני מבינה את החשש הזה, את הצורך הזה להגן שיש לגברים, על הנשים שלהם, כי בשביל מה לי להדאיג אותם, גם ככה יש לה מספיק על הראש, אני לא רוצה להטריד אותם, אני לא רוצה, זה ממקום של ההגנה, לא ממקום יהיר. אז צריכים להבין שזה להפך, כי גם היא באותו אופן רוצה להגן עליך, היא לא רוצה שיהיה עליך את כל הלחץ ואת כל הסטרס של להחליט לקחת החלטות לבד כל הזמן, שהן הרות גורל לגבי כולם, לגבי הזוגיות, לגבי המשפחה, לגבי כולם, בשביל זה אתם ביחד. כדי להחליט ביחד, לדסקס דברים ביחד, כל אחד מביא את הצורת חשיבה שלו, הוא יגיד משהו ואני אגיד לו, רגע, אני רואה את זה קצת אחרת, אני רואה את זה ככה, ואני אגיד, לא, ראיתי את זה ככה, גם אני, והוא אומר לה, ואני רואה את זה קצת אחרת, ואני אגיד, וואלה, לא חשבתי על זה בצורה כזו, כי כל אחד רואה את זה ממקום אחר, אז נורא חשוב, דווקא בגלל שיש את העזר כנגדו הזה, בגלל שיש דעות שונות, וזוויות ראייה שלנו, דווקא בגלל זה אפשר להגיע למשהו הרבה יותר גדול מאשר היינו יכולים להגיע לבד. לכן זה כל כך חשוב. סרג'יו לרמן, היה מורה שלי במכון אדלר, הוא תמיד היה אומר, הוא היה מצייר. אז כל מיני דברים עם עצים, היה לו ציורים מדהימים. אז אחד הציורים היה כתוב, השוני שבינינו מעשיר את חיינו. כאילו בזה שאנחנו בעצם שונים, אנחנו נהיים עשירים יותר. הדמיון... לא תורם שום דבר, דווקא האיכויות השונות. אז בבסיס של הכל צריכה להיות ההבנה שאנחנו באמת זקוקים אחד לשני. יש כאן עניין של הזדקקות אמיתית אחד לשני. זה אומנם עבודה קשה, כל היחסים האלה, כל הזוגיות הזאת, אבל במיוחד כשמדובר בזוג שהוא פרד, למה אני מתכוונת לזוג שהוא פרד? הוא לא באמת, איך זוג יכול להיות פרד? כי הזוג מורכב משני פרדים, גבר ואישה, זה לא אותו דבר. זה יחסים קשים, אבל היחסים הקשים האלה הם מה שבונה. שתי נשים עובדות במטבח ביחד, זה זורם. גבר ואישה במטבח ביחד, כל שניה נתקעים אחד בשני. אני לא יודעת למה, אבל ככה זה עובד. אצלי במטבח אין מקום לעוד בן אדם.
זאת פערת לגמרי. כי זו צורת חשיבה. כי שתי בחורות חושבות אותו דבר, אז לא מחלות אחת לשנייה. בדיוק, אז החכם מכל אדם, שלמה מלך אמר, טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם, כי אם ייפלו, האחד יקים את חברו, ואילו האחד שיפול, אין שני להקימו. נכון? אם נופלים, אז האחד עוזר לשני לקום, אבל אחד שהוא לבד והוא נופל, אין לו שני שירים אותו. גם אם ישכבו שניהם, וחם להם, כאילו אחד מחמם את השני, אחד לבד, איך הוא יחמם את עצמו? אין את זה. ואם יתקפו האחד, השניים יעמדו נגדו, והחוט המשולש לא במהרה יתנתק. לאיזה חוט משולש הוא מדבר? שלושה שותפים יש לו באדם. אמו, אבי והקדוש ברוך הוא. על זה הוא מדבר. כתוב בגמרא, איש ואישה זכו, שכינה ביניהן. לא זכו, אש אוכלתן. המילים איש ואישה, כל אחד מהם שלוש אותיות, בכתיב חסר. איש זה א' ושין, אישה זה א' ושין, עממה. לאיש שמו בתוך האש יוד, עשו מהאש איש. לאישה שמו בסוף, hey. Hey, עשו מהאש אישה, אוקיי? Okay? אבל אם לוקחים את היוד וההי, מה זה? שם השם, נכון? אז מה בעצם אומרת הגמרא? כשבני הזוג עושים מקום לקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלהם, אז הם זכו, כי יש שכינה ביניהם, יש הרמוניה ביניהם, זורם ביניהם, יש יחסים טובים ביניהם. אבל אם הם לא נותנים מקום לקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלהם, היוד וההי יוצאים, מה נשאר? אש ואש. לכן אומרים אש אוכלתם. מה זה אומר? זאת אש ללא גבול, אין שום דבר שישים גבול לאש הזאת. וכשאש משתוללת ללא גבול, היא מעכלת ואוכלת הכל, זה שריפה, זה שורף, אין שום דבר. כן? אש לוקחת את כל מה שבדרך, כי אין שום דבר שיגביל אותה, אין שום דבר שיאזן אותה. יצא, הוא נעלם, מה שאמור להגביל. אז ככה אנחנו מכניסים הביתה. את הקדוש ברוך הוא, את השכינה. איך? וזה שאנחנו לומדים, לוקחים דוגמה מהאבות שלנו. הדוגמה שיצחק ורבקה נותנים לנו זה דוגמה של בני זוג שדואגים אחד לשני ומתמודדים ביחד עם הקשיים, למרות שהם כל כך שונים, וגם איזה הבדל גילאים יש ביניהם. אצלהם באמת השוני מעשיר להם את החיים. וזאת למידה גדולה. ויש זוגות שהאש שבאיש מוציאה את האש מהאישה. הם כאילו יורדים לחיים אחד של השני ומוציאים אחד מהשני את כל הרע, לא את הטוב, את הרע הם מוציאים אחד מהשני. כתוב בתהילים, שיר המעלות לשלמה, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. מה זה אומר? זה אומר שאם לא מכניסים את הקדוש ברוך הוא לזוגיות, אם לא מכניסים את הקדוש ברוך הוא לתוך אבני הבניין של הבית, שב עמלו בוניו. זה אין טעם למאמצים שהבונים משקיעים בבנייה של הבית הזה, כי הבית הזה לא ישרוד. כן, הבית הזה לא ישרוד. זה כמו לתת פול גז בניוטרל. יש הרבה אנשים יהודים לא דתיים שסבבה, כן, הם מצליח להם, ואפילו אולי הם אוהבים אחד בשני או לא, כן, אני לא יודעת, אבל לא כל דבר מתפרק. לא כל ה-45% שדיברת עליהם הם רק חילוניים שיש אש. אנחנו לא מדברים, יש גם הרבה, יש גם הרבה, קודם כל, הגירושים מותרים ביהדות. זה לא, אנחנו לא קתולים. זאת אומרת, ברור, מהתורה זה כבר ברור שיש נישואים שלא אמורים להחזיק ביחד. מה שצריכה לזכור זה שהרבה מאוד חילונים, או לא דתיים, כמו שאת קוראת להם, הם עדיין נשענים הרבה מאוד על ערכים יהודים. אז הם אולי התרחקו מהקדוש ברוך הוא, אבל הם לא הוציאו אותו לגמרי מהחיים שלהם. אז על זה אנחנו מדברים, כן? יש לנו הרבה, אנחנו מכירים הרבה מאוד אנשים דתיים שנראים דתיים וחיים דתיים, אבל אין להם קדוש ברוך הוא בחיים. נכון.
גנבים. לא, לא יודעת. העניין הוא שזה מקשה, זה מוסיף עוד עומס כי זה מלא באש. אוקיי, עוד, זה פשוט, יש לך יותר מהאש, ואנחנו לא רוצים הרבה מהאש הזאת, כי האש הזאת צורפת. אז איך עושים את זה, באמת, איך אנחנו עושים את זה? אז שלושה מקורות אני קראתי שעזרו לי לגבש את הרעיונות שלי. אחד, זה, סיפרתי לכם עליו, הרב מנחם וייס מבני ברק, שמגיע לכאן מדי פעם, אז הוא הביא לי בפעם האחרונה ספרים. הוא, כן, הוא הביא לי ספרים, אז אחד הספרים שהוא הביא לי, כתב הרב נחום דיימנט, וקוראים לה, לספר זכו, כמו זכו איש ואישה השכנה ביניהם. המקור השני שאני מסתמכת עליו זה הרב יובל כהן אשרוב, שכבר דיברתי איתו הרבה פעמים, עליו הרבה פעמים. הוא מדבר בשיעורים שלו על זוגיות, ובכלל הוא מדבר הרבה מאוד על תורת הקבלה של בעל הסולם, של הרב אשלג. והמקור השלישי זה הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברסובסקי, שמביא לנו את החסידות, עליו השלום, שמביא לנו את החסידות. הדורות שלנו היום, של האנשים שחיים בדורות האחרונים, קשה להם נורא להבין את הקונספט של לתת במקום לקבל. אנשים שיכולים לבוא ולטעון שאם חתונה זה בשביל לתת, כאילו אני צריך לתת מעצמי לשני, אני לא חייב להתחתן בשביל לתת, אני יכול ללכת להתנדב, אני יכול לפתוח גמח, אני יכול ללכת לעשות חסד עם מישהו, אני נותן. שמה? בסדר, אבל בשביל מה להתחתן? בשביל מה להתחתן? ואם נבוא ונגיד להם, אבל צריכים להתחתן בשביל להביא ילדים, אני לא צריכים להתחתן בשביל להביא ילדים, כמו חתולים. חתולים מתחתנים בשביל להביא לילדים? לא, ואם? גם אנחנו חיות, בעלי חיים, גם לא צריכים להתחתן בשביל זה. טכנית לא צריכים להתחתן בשביל זה. אפשר להביא ילדים. אז בשביל מה? כל הסיפור הזה של החתונה. במיוחד שאמרנו קודם, שבחתונה מקלקלת הכל, עד החתונה הכל היה נחמד, והחתונה קלקלה הכל. אחת הסיבות שזה קורה, זה בגלל שההורים של היום מגדלים נסיכים ונסיכות, ומלכים ומלכות. וזה בעיה למי שגדל נסיך ונסיכה, או מלך ומלכה, שרגילים שעושים בשבילהם הכל, ונותנים להם הכל, ועונים על כל גחמה, ולא צריך להתמודד עם שום דבר, כי אבא פה ואמא כאן יסדרו לכם את החיים. הם גדלים בהבנה שזה העולם וככה העולם אמור לנהוג כלפיהם. אבל כשלוקחים נסיך ונסיכה כזאת ושמים אותם ביחד בבית וכל אחד מהם מחכה שהשני יעשה והם נורא מסכנים כי הם לא יודעים לתת, הם לא יודעים איך עושים את זה, הם לא יודעים בכלל שיש בהם את זה, הם לא יודעים בכלל שהם מסוגלים לעשות את זה, כי כל הזמן נתנו להם, קנו להם ועשו בשבילהם ולא דרשו מהם כלום, לא לימדו אותם להתמודד עם שום דבר. והיום האנשים האלה נדרשים להתמודד עם החיים, ובמקום להתמודד הם מתמוטטים, כולם בחרדה. כולם בחרדה. אין כוחות להתמודד עם החיים. ואני מדברת על אנשים צעירים, רק התחלתם. זה הזמן לכבוש את העולם, להסתער על העולם. מה זה הפחד הזה? ממה אתם מפחדים? מפחדים כי אין להם כוח בתוך תוכם. למה אין להם כוח בתוך תוכם? למה הם לא מאמינים שהם מסוגלים? כי הם מעולם לא התנסו, הם לא השתפשפו, לא התאמנו בזה מספיק במהלך החיים שלהם. הם קיבלו יותר ממה ש... הם קיבלו יותר מדי. אבל יש ילדים קטנים שפוחדים. כן. אז איך אתה מגירה את זה? נולדים. עם הפחד? לא. אני לא חושבת. אני גם יודעת מהעבודה שלי, ממה שאני רואה אצלי, מהורים שבאים אליי עם ילדים עם בעיות כאלה, שאם ההורים עושים את העבודה כמו שצריך, בדרך כלל הילדים נעלמות הבעיות. כשהורה מתחיל להעביר לילד... לא, אני לא מדברת על הבלנס במוח, אני מדברת על זה שילד, אם הוא לא מאמין, אם הוא לא יודע שיש לו כוחות, הוא לא יכול להאמין ביכולת שלו להתמודד עם שום דבר, אז הכל מפחיד. הכל פשוט מפחיד. אם אני לא מאמינה ביכולת שלי להתמודד עם דברים, ואני לא יודעת שיש לי, לא מכירה את הכוח שלי, אז אני פוחדת נורא. כל הזמן. אז צריכים להבין את זה. צריכים להבין את זה.
בעל טוען, אישה כשרה עושה רצון בעלה. כתוב ככה. ונשים התענו את מה שכתוב בגמרא, אני חושבת, ואוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. כל אחד טוען כלפי השני. את צריכה לעשות מה שאני רוצה. אישה כשרה עושה רצון בעלה. והיא אומרת לו, סליחה, אתה אמור לאהוב אותי, מכבד אותי יותר מעצמך. מה פתאום? הפוך, מה אתה מקשקש? אבל זה עולם הפוך. זה שני אנשים שמחכים שהשני יעשה. תעשי את. אולי תתחילי בלהיות, בלעשות קצת את רצון בעלך. כבר הסברתי לכם שהכוונה לקסקס אותו. הסברתי לכם את זה כבר. זה לא הוא המפקד ואת קופצת דום, אלא הוא... תסבירי לו מה צריך לעשות, והוא יחשוב שהוא רוצה את זה. והוא יחשוב שזה רעיון שלו, ככה צריך. ואז את עושה את רצון בעלך. ואז הוא יאהב אותך כגופו. איך אומרים? גבר שרוצה להרגיש בבית מלך, שיעשה את אשתו מלכה. כן. אבל גם אישה שרוצה להרגיש מלכה, תעשי את בעלך מלך. אז במקום לבוא בדרישה לאחר, אתה תעשה, את תעשי, תעשי קודם את. את רוצה מלך? את רוצה להיות מלכה? תעשי מלך. איך תהיה מלכה אם את עושה ממנו שטיח? ודורכת עליו כל היום? לא עובד. וכנל אתה. אם אתה רוצה משרתת שעושה שניצלים, אז זה, זה, זה לא מלכה, זה משרתת. תעשה אותה מלכה. תעשה אותה מלכה, היא תעשה אותך מלך. ככה זה עובד. הנתינה בתוך הבית היא העבודה המובחרת ביותר לפני הקדוש ברוך הוא. כי המקביל היא גם הקשה ביותר. אדם לא מתחתן שאישה תעשה לו שניצלים. אישה לא מתחתנת כדי לקבל קרבה ותשומת לב. אנחנו מתחתנים כדי לתת חיים. אנחנו מתחתנים למטרה אחרת לגמרי. אנחנו לא מתחתנים אחד בשביל השני. אתה תעשה לי מסאז' בגב ואני אעשה לך נעים באוזן. לא. אנחנו מתחתנים זה בדרך, כן, בשביל לתת כוח אחד לשני, זה כן. אבל אנחנו מתחתנים כדי שכל מה שתמון בנו יוכל באמת לבוא לידי ביטוי. והדרך היחידה לעשות את זה, זה לעמוד מול המקומות הקשים והלא נוחים של עצמנו. וכתוב גם בפרקי אבות, לפום צער האגרה. מה זה אומר? ככל שהצער גדול יותר, ככל שהקושי גדול יותר, ככה גם השכר יהיה יותר גדול. והמקומות הכי קשים, הכי מצערים, הכי מכאיבים, זה בתוך הבית. דווקא בתוך היחסים הכי הכי קרובים האלה. למה? כי משם אפשר הכי הרבה לגדול. זה למה? בגלל זה. כל השנים שגידלו אותנו ונתנו לנו מכל טוב, בשביל מה נתנו לנו? בשביל שנתמלא ונתמלא מתבלא ו... נתנו לנו את כל זה בשביל שנעביר את זה הלאה. זה צריך לעבור הלאה. צריך לפנות מקום. גם אם כל הזמן לוקחים, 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 זה מתמלא ונסתם. הדרך היחידה לקבל עוד זה לתת. אז מפנה מקום. עושים בפסח, כל פסח עושים. נותנים את הכל לצדקה ושאפשר להקנות עוד דברים למלא את הארון בחזרה בשנה הבאה. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. מה זאת אומרת על כן? על מה זה העל כן הזה? בגלל. על כן, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, זכר ונקבה ברא אותם, מחוברים הוא ברא אותם, נכון? למה? כי הוא אמר לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, אז הוא בנה לו כנגדו. אבל מה לא טוב בזה? כי הוא היה צריך לחלק אותם, כדי שיהיה זכר ויהיה נקבה, נכון? והוא כתוב, השרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה. גבר חייב להתחתן כדי לדעת להיות שמח. אתה יכול להיות שמח רק שאתה כבר עגול ושלם בכל כולך, וגם אישה. ואיך אנחנו עושים את זה? בזה שאנחנו נמצאים דווקא במקומות, מתמודדים דווקא עם המקומות הכי לא נוחים האלה. עם הקושי, ביחד, הביחד הזה. הגבר הוא הנותן והאישה היא המקבלת, זה לפי הקבלה. הגבר הוא זה שמשפיע והאישה היא הכלי שמקבל. הדרך היחידה ששניהם ירגישו שלמים, זה שההשפעה, האור נגיד, ייכנס בתוך הכלי וימלא אותו. ואז זה שלם, ואז אין יותר, ואז יש שמחה, יש תחושה של תענוג. איך אנחנו למשל יודעים את זה? למשל רעב.
כן? ברגע שרעבים, אי אפשר לחשוב על שום דבר אחר, חוץ מאשר הזה שרעב, כי יש חוסר, והחוסר הזה צריך להתמלא. יש דבר ספציפי מאוד שממלא אותו, ואם ממלאים את החוסר הזה באור הנכון, באוכל הנכון, במידה הנכונה, אז זה מתמלא ונעים סביעים, ולא חושבים על זה יותר, וזהו, זה לא מעסיק יותר. זהו, זה התמלא. אותו דבר יש לנו גם ברצונות שלנו, ברגשות שלנו, עם בני אדם. יש לנו חסרים, ובני אדם השניים הם אלה שממלאים את זה עבורנו. אז צריך להבין שניסויים זה לא סבל. יש הבדל בין סבל לבין עול. יש לנו עול של עבודה, יש לנו עול של אתגר שצריך לעמוד בו, משהו שצריך להשלים אותו. ועול זה הדבר היחידי שבונה בני אדם. אין דבר שיכול לבנות בן אדם חוץ מאשר להעמיס עליו משהו שהוא חושב שהוא לא יכול לעמוד בו, ואז הוא מגלה שהוא יכול. רק ככה בן אדם צומח, רק ככה בן אדם גדל. בני אדם גדולים, ובטח ובטח ילדים, שצריכים כמה שיותר לתת להם כאלה דברים. אתגרים שהם יכולים לעמוד בהם, אתגרים שהם יהיו להם מאתגרים, שזה יהיה קצת קשה, אבל הם יצליחו. בסופו של דבר הם יצליחו. ואז אני אגיד, אני יכול, יש בי כוח, אני מסוגל. למשל, להגיש עבודה, נגיד, עבודה באוניברסיטה, צריכים להגיש עבודה. יש חודשיים להכין את העבודה, נמרחים, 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 נמרחים. יומיים לפני הגשת העבודה, עושים עבודה של חודשיים. איך? איך זה? למה לא עשינו את זה לפני חודשיים? למה צריך להחכות לדקה 99? כי רק בדקה 99 העול נכנס. העול הזה, זה העול הזה. רק אז יכולה לעשות העבודה, עד אז לא עושים עבודה. עוד מחר, עוד מעט, אחר כך, יהיה בסדר. ברגע שיש את זהו, דקה, שעת השין מתקרבת ואין ברירה, פתאום יש תפוקה עצומה. למה? מאיפה זה מגיע? כי נוסף לחץ שהכריח אותנו לגלות את הכוחות האלה בנו. הם היו גם קודם, אבל עד הרגע הזה לא היה שום דבר שלחץ על זה והוציא את זה החוצה. זאת אומרת, אנחנו צריכים את התעמתויות האלה בתוך הקשר שלנו, כדי ללמוד שאנחנו מסוגלים גם לעשות את זה אחרת, לגדול עם זה. אז יצחק עומד בחדר בזווית הזה, והיא עומד בזווית השנייה של החדר. הם לא נשברים אחרי 10 שנים בלי ילדים. ההתמודדות הזאת עם החוסר לא שברה אותם, הם רק איחדה אותם יותר ויותר, קרבה אותם אחד לשני יותר ויותר, והם לא עשתה אותם יריבים. אלא עשתה אותם אנשים שמשתפים יותר פעולה ואוהבים יותר אחד את השני, כי הם נותנים אחד לשני, דוחפים, נשענים אחד לשני. זה בעצם המהות של נישואים. זה אני נושאת אותך ואתה נושא אותי, וביחד אנחנו נשואים. זה הנישואים. כל אחד מחזיק את השני, תומך בשני. האור אינסוף של הקדוש ברוך הוא מושפע באופן שווה על כל העולם, והנתיבות שלום אומר, כאשר יהודי רוצה לזכות בניצות של אור, בשפע הזה, בטוב הזה, הרי הוא צריך לעבור מקודם חשיכות. לפני שמגיעים אל האור צריך לעבור בחשיכה. זה לא יכול, אי אפשר ישירות. זה ככה בנוי העולם הזה. ועניין זה מוטבע בטבע של הבריאה. שכל צמיחה תחילתה העדר. כל מה שצומח מתחיל ממשהו שהוא חסר. מה זה אומר? הוא נותן דוגמה, למשל גרעין ששותלים אותו באדמה, לפני שהוא צומח הוא נרכב. זאת אומרת, לפני האור צריך להיות חושך, לפני שיש צמיחה צריך שיהיה עדר, ורק אחרי זה מתחילה הצמיחה. אז אנחנו צריכים לזכור שקשיים הם לא רק חלק אינטגרלי של צמיחה, הם חלק הכרחי לצמיחה, בלעדיו זה לא יכול לקרות. מסכן מי שטוב לו. בחיי נשואים, כי הם לא גדלים, לא צומחים ולא גדלים. ואנחנו מכירים גם כאלה זוגות, הוא חי בפינה הזאת והיא חיה בפינה ההיא, והם כאילו חיים ביחד, אבל אין כלום. אין כבר מטרות, אין ביחד יותר. בגלל זה אני גם אומרת כל הזמן, תצאו לדייט שבועי ביחד, אל תזניחו את הזוגיות שלכם. התחלתם כזוג, הבאתם ילדים ברוך השם לעולם, עסוקים המון בילדים, אבל אל תשכחו שאתם גם זוג, יום אחד הילדים האלה עוזבים את הבית, ואז עם מה אתם נשארים? איפה אתם?
איפה העזר כנגדו? איפה אתם, איפה ביחד שלכם? לא לשכוח אחד את השני. כן, טובים השניים אלה אחד, נכון? אמר שלמה המלך. אז אנחנו לפני סיום, אני בחרתי שיר כרגיל. היה לי קשה מאוד לבחור שיר לשיעור הזה. כל הזמן עלו לי שירים, וכל שיר שעלה לי כבר השמעתי אותו. אז אני לא יכולה לחזור על שיר אחד פעמיים. אז פשוט בחרתי שיר שאני מאוד אוהבת, כי קוראים לו מאמי. ואני קוראת לבעלי מאמי, ובעלי קורא לי מאמי, מאז ומתמיד. ויש לי חברה, ביחד עשינו פרוצינות, היא קוראת לנו מאמי ומאמי. כן, אנחנו מאמי ומאמי. אנחנו חברות כבר המון שנים. אז יש בשיר הזה בית אחד שממש נוגע לי ללב. אני אקריא לכם את המילים ואני אגיד לכם איזה בית נוגע לי ללב. השיר מאמי של מירי מסיקה, וכתב את המילים והלחן איתן פרל, מתוך האלבום שלום לאמונות, מ-2007. אז זה הולך ככה. זה דווקא שיר על זוג שנפרד, אבל לא משנה. אבל אני אקריא את זה בכל זאת. כי היום קשה למצוא שירים עם מילים באמת, אבל יש כאן בית אחד יפה. אז אחרי שכמעט לא נשאר כלום שמובן מאליו, אתה בדרך אליי, אחרי שכמעט לא האמנתי שככה נוהב, רק לרגע אולי, עיני הילדה האוהבת כמו שכחו, את כובד ידך העוזבת בלילה ההוא. מאמי, מה נהיה ממני? צוחקת ובוכה, תמיד אהיה אחרת בשבילך. מאמי, מה נהיה ממני? נשכחת מלבך, אך מבטך לנצח יישאר איתי, אז בוא ותגלה אותי. טוב, לא בשביל זה בחרתי את השיר, עכשיו אנחנו מגיעים לבית שאני אוהבת. לאן אתה הולך, אהובי? לאן רגליך פוסעות ולמה מקוות? ידענו נחמה, אהובי, לא ידענו קרבות מאלפי הלילות. דמעות הנקבות בעיניך צורבות בעיניי. שנים שסדוקות על פניך חלפו גם עליי. גאוני, גאוני. השיר נגמר מכל מה שהיה לנו אז לא נשאר לי דבר, רק כאב בחזה. מכל מה שקיוויתי לו אז בתוכי מה נשאר, רק הרגע הזה. וכל משחקי האתמול נשארו מאחור עם שירי האישה האחרת שאת שמה לא אזכור. כמובן, אנחנו שומעים את השיר הזה בשביל הבית האמצעי. ולפני פרידה אני רוצה רק להקדיש את השיעור, להגיד למי השיעור מוקדש. השיעור מוקדש לעילוי נשמת חיה חנה שרה בת חנוך, שהחזירה נשמתה לבורא והזדקקה בייסורים קשים, והשאירה אחרי הבעל וחמישה יתומים, רוח השם תניחה בגן עדן, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, יבדלו לחיים טובים להבדיל בין המתים לחיים, לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה לזרע של קיימה בתוך כל המצפים, ולרפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל, נופר בת מאיה, הילה בת איילה, לורן בת אורית, בתוך שאר חולי עמו ישראל. עכשיו אורית, נמצא לנו את השיר היפה הזה של מירי מסיקה. מה זה היה? מההתחלה, מאמי. אחרי שכמעט לא נשאר כלום שמובן מאליו, אתה בדרך אליי, אחרי שכמעט לא...